אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים בשיעור. עכשיו, לפני שנתחיל, אנחנו קודם כל מחזיקים, כרגע השיעור שאני עושה לכם היום, זה שיעור עם מכונה, 21 מילימטר, ראפר של מקשיין, בסדר? יש לנו פד לחיתוך, וול קאט של מקשיין, פד לביניים ופיניש או one step של מקשיין, מברשת לניקוי הפדים, ולחץ אוויר כדי לנקות את הפד, או לנקות את האבק תוך כדי העבודה. ככה, אנחנו נעבוד היום, כרגע נותן לכם הסבר על פוליש 305 ופוליש 705, בסדר? אז כרגע יש לנו את כל הכלים, אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות. ניתן כמה דגשים קטנים ואנחנו נרוץ לעבודה. דגש ראשון, כל פעם שאנחנו מתחילים לעבוד, אנחנו לא רצים במהירות על הצבע. אנחנו באים ועושים את כל הבדיקות האפשריות, בודקים את הלקה, מה המצב שלה, איזה סוג, אם זה סוליד, אם זה מטלי, עושים את כל הבדיקות האפשריות מבחינת איזה מכונה אנחנו עובדים, איזה פד אנחנו עובדים, איזה פוליש רצוי לשלב ראשון, לשלב שני, לשלב שלישי גם אם יש צורך בעצם. בסדר? פה ספציפי לפי הרמה של המצב של הצבע והסוג של הצבע, מה שאני מצאתי נכון זה לעבוד עם פד וול קאט עם 305 ואחר כך לעבור מיד לשלב פיניש בלי ביניים, כי החיתוך פה יוצא מאוד מאוד יפה ומאוד מדקי. מה שנשאר זה לעשות ברק והכנה בעצם לציפוי ננו עם 705 שהוא עושה את הרכב חלק יפה כמעט ללא שומנים. אז השיעור הראשון, הדגש הראשון שאני רוצה לתת לכם, קודם כל זה שאנחנו מחזיקים את המכונה. קודם כל, בחלקים הגבוהים, תמיד לשים את הכבל על הכתף, כדי שלא יקרה מצב שהכבל מלמטה נותן מכות על הטמבון, על הדלת או כל דברים אחרים, ולפעמים הוא עושה נזק בלתי הפיך, שלא תמיד אפשר גם להוריד. זה 1. 2. מחזיקים את המכונה בשתי ידיים. 3. עובדים במקטעים קטנים, אין לנו מה לרוץ על רבע מכסה מנוע, חצי מכסה מנוע, ובטוח של מכסה מנוע שלם, או כל חלק שתבחרו לפי החלק הזה. אז מה שאנחנו נעשה קטע. כדי להבין איזה קטע אנחנו צריכים לעבוד, תיקחו מגבת מיקרופייבר, שהיא בדרך כלל 40 על 40, וזה המקטע האידיאלי לעבודה בעצם. שמים 2, 3, 4 טיפות קטנות, כמה שפחות חומר יותר טוב, זאת הנוסחה בעצם. קצת חומר, קטע קטן, ככה אתה גם יכול לראות תוך כדי מה אתה עושה ואיך אתה מחדש, וגם יהיה לך הרבה יותר קל להוריד את השריטות, כי אתה לא צריך לעבוד על משטח גדול ולא מתפרס יותר מדי, ואתה גם לא מחמם. עובדים על מהירות נמוכה, בסדר? מתחילים על מהירות 1, ולאט לאט מרימים ל1.5 ו2, ואין שום סיבה בעולם לעבור את המהירות של 2. ולהקפיד שתוך כדי אנחנו לא מחממים את הלקה. אם זה טיפה יתחמם, זה בסדר. אם זה מעבר לטיפה, פחות רצוי. אז ברגע שאתם מרגישים שזה קצת יתחמם, עוצרים, עוברים לקטע אחר, נותנים לו להתקרר, ואם צריך לחזור, חוזרים. אם חידשנו, הכל נראה יפה. אז אנחנו בעצם ממשיכים. זה הדגשים בסיסיים כדי להתחיל לעבוד. עכשיו מה שאני אעשה, אני עובר למקטע הבא, נראה לכם בלייב איך אני עושה את הפוליש, ותראו, אני אקרב לכם את המצלמה כדי שתוכלו לראות בדיוק איך אני מתחיל, איך אני מחדש, תראו את זה בלייב. בואו נתחיל. עוד משהו קטן, לפני שאני מתקרב ומראה לכם את העבודה, זה סוג הפוליש שאנחנו עובדים איתו בעצם, בסדר? אני עובד עם חברת נסיון, זאת החברה היחידה שאני עובד איתה. אחרי יותר מ-12 שנה שניסיתי את כל סוגי החומרים, כל סוגי המשחות של הפוליש, ואחרי כל הבדיקות שעשיתי, זה החומר היחיד שעושה את העבודה בצורה יעילה, זריזה, כמה שפחות סימני חיתוך וסימני פיניש, כמה שפחות שומן, הוא מורכב מפורמולציה מיוחדת שבאמת גורמת לצבע להתחדש בצורה הכי טובה שיכולה להיות, וגם להישאר ככה. הבדיקה הכי טובה שאתה בתור בעל מקצוע יכול לעשות, או אתה בתור אחד שרוצה לעשות פוליש בבית, זה לעשות קטע קטן, או לעשות מכסה מנוע או כנף, להוציא אותו לשמש, זה כמה שעות, או יום-יומיים, ולראות את ההבדלים. או אתה יכול גם להתיז אלכוהול, אתה יכול לקחת קצת חומץ, לנגב ולראות אם זה נראה אותו דבר. אם זה נראה אותו דבר, סביר להניח זה טוב. אם זה לא נראה אותו דבר, מה שקורה ברוב הפולישים, סביר להניח שהמשחה שאתה עובד איתה היא פחות טובה ופחות יעילה. זה הפוליש היחיד שלאורך זמן מוכיח את עצמו. אין אף חברה בעולם שמצליחה לעמוד מול התחרות של נסיון,
החומר היחיד, בלי לזלזל כמובן באף מותג אחר, זה החומר הכי איכותי שיש היום. במיוחד למי שעובד עם ציפויי ננו. למה? הוא ללא פילרים, באמת. הוא ללא סיליקונים, באמת, וללא וקסים. רוב המשחות פוליש מכילות את כל החומרי מילוי, וקסים ופילרים, והם מאוד מאוד מפריעים בציפוי ננו. זאת אומרת שאם לא תפרק הרבה מסיר סיליקונים ואלכוהול לפני הציפוי ננו, יש לך בעיה. בלי שם קשר אנחנו צריכים לעשות אלכוהול וחיטוי, אבל ברגע שיש לך הרבה סיליקונים ווקסים בתוך הפוליש, זה עשוי מאוד מאוד להפריע שעושים ציפוי ננו, ולפעמים הציפוי גם מתקלף. אז לגבי המשחות פוליש, אני מאוד מאוד ממליץ על נסיול. בואו ניגש לעבודה. אנחנו מתחילים בעבודה. פוליש 305, 21 מילימטר, 6 אינץ', וולקאט. בורגים שהפקק סגור, נותנים ניור כמו שצריך. ארבע טיפות קטנות. קצת מורחים את הפוליש כדי שלא יעוף לנו לפני שאנחנו מתחילים לעבוד. כבל על הכתף, ואנחנו מתחילים לעבוד. פה תיכנסו איתי לתוך הצבע, שנהיה טיפה, יהיה לכם טיפה יותר קל לראות. אני מסמן לי את האזור שעליו אני רוצה לעבוד. מתחיל מהירות הכי נמוכה, ומתחילים לרוץ. אני עושה מריחה של החומר על המפתח שאותו בחרתי. אחרי שמרחתי, תשימים לב, המשחה כבר לא לבנה, נהיה טיפה יותר שקופה. אני מתחיל לעבוד. אני מרים מהירות 2, אין סיבה לעבור יותר מזה, ואני עובד שתי וערב. ימינה שמאלה, למעלה למטה, תוך כדי אני מסתכל על התאורה. תאורה מאוד מאוד חשוב כדי לקבל אינדיקציה על מה שאנחנו עושים. לא לעשות פחות מדי, ולא לעשות יותר מדי. אחרי שסיימנו, אני מניח את המכונה בצד. אני אקח את זה אחורה שתוכלו לראות. לוקח מגבת לפוליש, מגבת צהובה של מק שיין, לוקח רכובת קלין, רכובת אלכוהולית, מרסס קצת על המגבת ומנגב את כל השומנים של הפוליש, שאני אוכל בעצם גם לראות כמו שצריך מה עשיתי. ובמידה שאני צריך לעבור עוד הפעם, אז אני עובר עוד הפעם, ככה אני רואה כמו שצריך. אם יש לי פה כל מיני מקומות או חריצים שנכנס לי פוליש, במקום אני מנקה. אם צריך כמובן, סתם דוגמה, נניח פה יש קצת לכלוך, לא רקר קצת על הקצה, במקום מנקה. אני לא מחכה לסוף העבודה, כי לפעמים זה מתקשה או נדבק, וסתם יותר עבודה בשבילי בניקיון. בכל קטע אני עושה את הניקיון שלו, כל החריצים, מתקדם הלאה לשלב הבא. עכשיו מה שאני אעשה,
אני אעשה לך רגע פאוס קטן, אני עובר רגע לשלב הבא. שימו לב, מברשת ונקויה פד. בין ההברשה לכמה כיוונים. שם בצד, לוקח לחץ אוויר, מפעיל את המכונה על אוטומט. הצלחתי להפריד את כל השערות, הכל נקי. אני יכול לעבור לשלב הבא. אני גם יכול לעשות באותה נשימה ניקיון בעבר. וכרגע מה שאנחנו עושים, אנחנו עוברים לשלב השני באותו חלק. אנחנו לוקחים פד one step, הוא מתאים לשלב אחד, הוא מתאים לשלב ביניים, הוא מתאים לפיניש, לחלק מהסוגים של הלקות. פה הוא עובד מצוין על הלקה, כמובן כל אוטו לגופו, שזה אמרתי בתחילת הסרטון. כשמגיע אוטו תמיד אנחנו רוצים לבחון ולבדוק מה עובד יותר טוב, מה עובד פחות טוב, ולפי זה אנחנו קובעים בעצם איך אנחנו מתחילים ואיך אנחנו מסיימים. עשיתי ניקיון לפד. עכשיו אני ניגש לשלב השני. אוקיי? על אותו עיקרון, 705. ניור טוב, קק סגור כמובן, לא לשכוח. במקרה הזה אנחנו צריכים פחות חומר, אני שם 2 נקודות נורא קטנות. לא לשכוח להכניס אותם פנימה, כדי שלא ילכלך לנו את כל הסביבה. ואנחנו מתחילים לעבוד על אותו מקום. כמה דגשים מאוד חשובים לעבודה עם מכונת דואל אקשן. דואל אקשן, למי שלא יודע, זו מכונה שעושה 2 פעולות ביחד. היא גם יש לה את הסיבוב, כמו שאתם מכירים מהמכונה הרגילה, הרוטורית, שזה זה בעצם. ויש לה את הזריקה הצידה, שזה הזריקה הזאת היא הצידה, אם אתם מצליחים לראות. מי שרוצה לדבר בשפה קצת יותר מובנת, קוראים לזה שמיניות. ביחד זה יוצא פעולה כזאת. הפעולה הזאת נראית כמו ריקוד טנגו, בסדר? אנחנו צריכים לדאוג שהיא כל הזמן תהיה בריקוד. מתי שהיא לא רוקדת, אנחנו צריכים להבין מה עשינו לא בסדר. אם זה לשנות את הזווית, אם זה ללחוץ פחות, אם זה להשאיר אותה ישרה ולא עקומה תוך כדי, אז לשימו לב לריקוד שלה. ולגאול שהיא כל הזמן רוקדת, ושהיא לא תקבל לחץ מכל מיני פינות, כי אז היא מתחילה לקבל ויברציות, והיא יכולה גם לעשות סימנים ולעשות צלליות על הצבע, והם לא יפים. בנוסף, הורסת את הספוג, הורסת את הפלטה, מחממת את השערות, מחממת את הספוג באמצע, מחממת את הצבע, מיותר לגמרי. אז להקפיד שהפעולה שלנו וההחזקה של המכונה תוך כדי עם הדואל אקשן היא בצורה כמו שהסברתי כרגע. בסדר? עכשיו עוד פעם אני שם את הדגש הזה כמו שאמרתי קודם. אנחנו מתחילים כמו קודם, על מהירות 1, מורחים, מרימים ל2, לא צריך יותר מזה. התזוזה עצמה, היא לא תזוזה מהירה כמו שאנחנו רגילים מהמכונה הרוטורית, זו טיפה יותר איטית. אנחנו זזים לאט לאט, ימינה, למטה, לאט לאט, וככה אנחנו עושים כמה וכמה פעמים, במיוחד בשלב הזה שכבר אין לנו מה להוריד. הורדנו בסריטות, מה שאנחנו כרגע מנקים, זה מנקים את השלב ביניים או פיניש, במקרה זה רק פיניש, שהצבע יצא יותר נקי ויותר מבריק, אבל לעשות את זה בצורה מאוד מאוד יסודית, אני כרגע מדגים.
כמו שעשינו מקודם, לוקחים תרכובת ניקיון, תרכובת כלי, נראה לכם אותה, מתיישבים כאן, ומנגבים כמו שצריך. כמה שנקפיד יותר על הניקיון אחרי כל מקטע, יהיה לנו הרבה יותר קל, בסדר? בעצם בסוף העבודה אנחנו מגיעים בעצם לפינישים, לאזור של הציפוי, של הננו, של הקירמי, אז אנחנו רוצים שיהיה לנו כמה שפחות עבודה בניקיון, לכן אנחנו מנקים את השומן תוך כדי, עושים את הלחץ האוויר מיד אחרי, על כל חלק, מיוחד, ואז הרבה יותר קל לנו, בסדר? אלה דגשים בסיסיים לעבודה עם מכונה דו-אלקשן. בשיעור הבא אני אעשה סרטון די דומה על מכונה רוטורית, עד הפעם הבאה. כרגע זה השיעור. אם יש לכם שאלות כלשהן, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר בטלפון או בקישור למטה, לפנות אליי בוואטסאפ, בפייסבוק, איפה שלא בא לכם. לכל שאלה אני זמין כמעט בכל שעה, ושיהיה לכם המון בהצלחה.